טוב, אז האמת שכבר הרבה זמן לא הקלטתי. לא יודע, הגעתי לאיזושהי מסקנה שמי אני שידבר. אולי הגיע הזמן שלי להקשיב קצת, למה כל החיים שלי אני רק מדבר, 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 מדבר. אמרתי לו, אני צריך קצת להקשיב. אבל אני כבר הרבה זמן ממש רוצה לחזור להקליט ולדבר. לא יודע, כי אני אוהב לדבר, כמו שאני אומר. בכל מקרה, רציתי להעלות איזשהו נושא מאוד מאוד שמדבר אליי הרבה. וזה נושא הנבואה. הנביאים, היה לנו נביאים פעם. והגעתי לאיזושהי הבנה ומסקנה שאתה יכול להיות נביא. כן, אתה. לא, לא, גם הוא, אבל גם אתה יכול להיות נביא. וכל אחד הוא בעצם נביא. אנחנו פשוט לא שמים לב לנבואות שאנחנו מקבלים. כל מה שקורה סביבנו בעצם בחיים האלה, בעולם הזה, זה הכל פה בשביל לומר לנו משהו. אין דבר, סליחה, אין דבר שקורה בעולם הזה והוא לחינם. מישהו מדבר איתך, מישהו אומר לך איזה מילה, זה הכל בשביל להזכיר לך משהו. מישהו מעצבן אותך בדרך לאוטובוס, סתם בן אדם עולה והוא דוחף. יש פה איזשהו משהו בעולם הזה שמגיע ל... לתת לך איזושהי תזכורת, איזושהי... יש פה משהו, הלו, חבוב, תתעורר. זה לא סתם בשביל לעצבן אותך, אתה יכול להתעצבן. אבל בכל דבר שקורה מסביבך, אנשים מדברים איתך משהו, פתאום מסתדר לך משהו בבנק, מישהו מסבך לך משהו בבנק. זה הכל רמזים. אתה פשוט לפעמים צריך רק לפתוח את העיניים בשביל להבין את הרמזים האלה. וכשאתה מבין את הרמזים האלה, אתה מבין מאיפה הם באים ולמה הם באים, אז דברים יכולים להסתדר בחיים, ודברים יכולים להסתבך בחיים. כי, כי הרמזים מגיעים כל הזמן. ואתה יכול לראות אותם לכיוון הזה ולכיוון הזה. כלומר, אם אתה במצב רוח טוב, אפילו לא עכשיו באיזשהו אייפ של שמחה מטורפת, אתה פשוט באיזשהו מצב סטטי כזה של שגרה, מה שקוראים אותה. והלכת ברחוב, וראית איזה חבר, והוא היה עסוק, והוא לא אומר לך שלום. אז אתה במצב רוח בסדר, זה לא ישבור אותך, זה לא ישפיע עליך, אוקיי, הוא עסוק, וזה, יאללה. אבל כמובן שאנחנו לא הגעתי לפה לעניין של הרמזים, וזה רק בשביל דוגמה שאיך המצב רוח שלך משפיע על איך אתה מבין את הרמזים סביבך. אם אתה הלכת ברחוב, באותו סיטואציה, ואתה פוגש בן אדם, אותו חבר, הכל אותו דבר, ואתה נמצא בעצבים או במצב רוח שבור, באיזשהו דיכאון, באיזשהו סטרסים. כמובן שאם אתה שקוע בעצמך עכשיו בדברים שלך, אתה אפילו לא תשים לב שראית את החבר. אני אומר במקרה שהלכת ברחוב ואתה משוחרר כזה, אבל בדיכאון. ואין לך עכשיו דאגות ועול כזה שמעסיק את הראש שלך. ואתה רואה את אותו חבר והוא עסוק, הוא לא אומר לך שלום. זה יכול לקחת את כל הדיכאון ולמקד אותו שמה. ולהוריד לך את הביטחון העצמי. ולפרק אותך. לאיפה שאני חותר, זה בשביל להבין את הרמזים מסביבך, שיעזרו לך להתקדם בחיים. השלב הראשון זה להגיע למקום שאתה נמצא במצב רוח טוב כל הזמן. שמחה. יש שיר מפורסם בעניין השמחה, על פי משל, שלפעמים כשבני אדם שמחים ומרחיבים, אזי תופסים איש אחד מבחוץ שהוא בעצבות ומראה שחורה, ומכניסים אותו, בקיצור, לא זוכר את כל השיר, כי אני לא שרתי את זה עכשיו, אני יכול
לנסות להשאיר את זה. בעניין השמחה, על פי משל, שלפעמים כשבני אדם שמחים ומרקדים, אזי תופסים איש אחד מן הצד, איש אחד מן הצד שהוא בעצבות ומרה שחורה. בקיצור, אני מבלבל אותם בשירים האלה. אבל זה בעצם אמרה של רבי נחמן. בעצם תורה של רבי נחמן שהוא מדבר על עניין השמחה. ובעצם אם לומדים את התורה הזאת ומפרקים אותה לגורמים, אתה מגיע להבנה שם ששמחה זהו מצב סטטי. כשאתה נמצא במצב, שמחה מצב אפס, מצב צבירה אפס, זה פשוט מאוד שגרה. שגרה שאתה קם בבוקר ואתה מרגיש שלא חסר לך כלום, ואתה נוכח בבוקר הזה, אתה ממוקד בבוקר הזה. קמת בבוקר, וכל מה שיש לך בראש זה הבוקר הזה. כמובן שיכול להיות לך רשימה שאתה עשית תוכניות, מה יהיה מחר, מה אתה זה... לא אומר לך, אל תחשוב על מחר, כן מחר. תחיר היום כאילו על מחר. לא, זה לא מה שאני אומר. תעשה תוכניות והכל, אבל כשאתה נמצא עכשיו, כשאתה לא נמצא במצב תוכנית, במצב תכנון, כשאתה לא נמצא במצב תכנון, תהיה נוכח ברגע הזה. קמת בבוקר, תכין לעצמך קפה, תשתה את הקפה הזה עכשיו, כי זה מה שאתה שותה, אתה עכשיו שותה קפה. אתה קורא את העיתון הזה, תקרא את העיתון הזה. אם אתה שותה את הקפה, ואתה כבר דואג על מה הבוס יגיד לך בעבודה, או מה תצעק על הפועלים, וכולו וכולו וכולו, אתה כבר בדאגות ובסטרסים ואתה לא נוכח. אבל אם אתה תחיה בנוכחות של מה שקורה עכשיו, שאתה נמצא במצב תכנון, תהיה במצב תכנון, תדאג מה קורה מחר, תהיה בסטרסים מה קורה מחרתיים. אבל כשאתה במצב שאתה עכשיו שולט לקפה, והבנק עדיין סגור, ואתה לא יכול לדבר עכשיו עם המנהל בנק על המשכנתה שרוצים להחזיר לך, או תשלום שאיזה צ'ק שחוזר, מה שזה לא יהיה, סתם אני מביא דוגמה של כסף, אבל זה יכול להיות עם כל דבר. אתה עכשיו, הבן אדם ישן, אתה לא יכול עכשיו לשלוח לו הודעה, לטפל בעניינים. תעשה לך פתק בצד, תעבור למצב תכנון, תתכנן מה אתה תגבר איתו, שים בצד, תכתוב בצד, עכשיו תהיה נוכח, עכשיו ארוחת ערב עם המשפחה. תהיה כולך שם. זה כבר מצב של שמחה. כשאתה נוכח, ואתה מרגיש שלא חסר לך. עם כל זה שאתה יש לך חובות בבנק, ואתה צריך לשלם אחר ב10 לחודש. שוב, אני לא יודע למה, אני אוהב כסף, מה אני אעשה? אני הולך לדבר על כסף. אבל עם כל זה שיש לך ב10 לחודש, דאגות, עם התשלומים, או עם כל מה שזה לא יהיה בדאגות, כרגע, אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. ויש לך קורת גג. ובלי עין הרע, אשתי מבשלת לי אוכל. ואני מנקה כלים. כאילו, תדע, יש איזשהו חלוקת תפקידים, כן? אני גם נושא בעול. או נושא את כל העול. לא יודע, לא משנה, לא ניכנס לנקודה הזאת. אבל בעצם ההבנה וההרגשה שברגע הזה שלי עכשיו, עם כל זה שמחר אני צריך להגיע לדאוג לכספים שיצטרכו לעשות את כל הצ'קים, כדי שלא יחזרו, אבל כרגע במצב הנוכחי, בארוחת ערב, אחרי 7 בערב, הכל סגור, אני לא יכול לעשות. הדבר היחיד שאני יכול להיות זה נוכח, ולדעת שלא חסר לי, כי יש לי ארוחת ערב, יש לי בית, יש לי מיטה. אני מדבר על יש אנשים שתשמע, כל אחד איפה שהוא נמצא, ברמת החיים שלו, ברמת ההתמצאות איפה שהוא נמצא. אני לא יכול להגיד לאנשים איפה הם נמצאים, אני יכול לדבר מאיפה שאני נמצא. אני חושב שכל בן אדם יכול למצוא את ההרגשה שלא חסר לי. יש סתם במדינות עולם שלישי, אני חושב, בטוח עד כמה האתר שקפץ לי באחד הגלילות שלי על עניין של רמת השמחה והאושר במדינות עולם שלישי הרבה יותר גבוהות מאשר במדינות מערביות. אני לא יודע כמה המחקר הזה אמין, אבל יצא לי יותר מפעם אחת לראות מחקרים כאלה שרמת האושר במדינת עולם שלישית, במקומות שאין הרבה רווחה, הן הרבה יותר גבוהות. לפי מה שמשתמע שם ומובן שם, זה כי אין להם הרבה. וכשאין להם הרבה, אז הם לא מרגישים שחסר להם תמיד, מה עוד אני יכול, מה עוד אני יכול.
אז עצם זה שיש לך משהו, אתה כבר לא חסר לך. יש לך כבר. בעצם הגעה לנקודה הזאת של לחיות בנוכחות עכשווית, ולא חסר לי, זה הנקודת מוצא של שמחה. כל זה הבאנו פה בשביל לדבר על איך אנחנו מפרשנים את מה שקורה סביבנו. כי כשאתה נמצא בנקודה של שמחה בסיסית, אתה יכול לראות הרבה יותר דברים שקורים סביבך בפן חיובי, וזה יכול לגרום לך לקשר את הדברים שקורים סביבך לדברים אחרים, שזה איזה סוג של נבואה. ותגיד, מה, אתה יכול לפרשן כל דבר שקורה לך סביבך, לטוב ולרע? כן, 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 כן. אתה מגיע הביתה, ואשתך, או האבא, או האישה, כבר אמרתי האישה, או מי שזה לא יהיה, מגיע וזורק משפט. אתה יכול לקחת את זה לכל כיוון, לפרשן את המשפט הזה לכל כיוון. אתה נכנס הביתה ושואלים, נו, איפה שמת את הנעליים? ככה, בטון הזה. אתה יכול לקחת את זה ולהגיד, מה זאת אומרת? מה, את בודקת אותי? מה, את אמא שלי? מה זה? תן אשתי, אני אשים את הנעליים, ואחר כך איפה שאני שם את זה. או שאתה יכול להגיד, תשמע, היא רוצה שהבית יהיה מסודר כל הזמן. והיא דואגת, ואני קצת מבולגן, אז היא מנסה לסדר את זה. כן, אני יכול להגיד את זה בצורה יותר נעימה, אבל זה, שוב, הכל לאיפה שאתה לוקח את הניואנסים האלה. וכשאתה מגיע ממקום של שמחה, כשאתה מגיע במצב רוח טוב הביתה, ומצב רוח טוב אמיתי, לא עכשיו איזושהי זכייה או איזשהו, שזה שוב, נחזור שנייה למשל של רבי נחמן על עניין השמחה, אז יש שם את המעגל השמחה, ויש אנשים שעומדים מהצד ומסתכלים לתוך המעגל, אז או שאתה נמצא בתוך, או שאתה חלק מהמעגל, או שאתה מחוץ למעגל, או שאתה בתוך המעגל. וזה, יש כאילו, כמו שאמרתי, לוקחים את התורה הזאת, מפרקים אותה, ומפרקים אותה יש כל מיני דרכים להבין אותם, זה הכל מלא חדרים, ואפשר לקחת כל משפט שם לחדר אחר, וטרקלינים, וכולו וכולו וכולו. אני סתם דברתי עכשיו משפט סתום, אני יודע, אבל אפשר לפרשם את המשפט הזה, זה אפשר משפט שאפשר לדבר עליו גם. אבל כשבן אדם יש לו דאגות, ופתאום נכנס לו שמחה במשפחה, אז הדאגות כאילו זזים צידה, אבל הם עדיין שם. ועכשיו השמחה לוקחת צעד קדימה ומשתלטת על האירוע, אבל עדיין הדאגות שם. אתה יכול, בן אדם יכול להיות אחרי חתונה, שמחה מטורפת, ולמחרת בבוקר כבר לקבל טלפון על החובות שהחתונה הזאת עשתה לו. הדאגות של החתונה, של השמחה עצמה, יכולים לעמוד ולהסתכל מהצד, בסוג של צל. ויש מעלה שזה להכניס את העצבות והמרה שחוזה הזאת לתוך השמחה, לתוך המעגל. שהוא תהיה בפנים. אתה יודע שהשמחה שאתה נכנס הביתה איתה, היא צריכה להיות שמחה שמגיעה ממקום של באמת מקום שלם, לא מקום של היה איזשהו אירוע חד פעמי שמעפיל על הדאגות ועל הסטרסים. צריך להגיע ממקום של ממש נוכחות. כשאתה נוכח עם משהו ואתה לא מבולבל עם 1.5 מיליון דברים אחרים, הרבה יותר קל לך להגיע ולפרשן את הדברים בצורה, אוקיי, אז היה לה יום קשה. בסדר, הכל טוב. אתה לוקח את הכל רמזים לדברים טובים. גם איזה משהו כזה שלא מגיע בצורה הכי נעימה, בצורה טיפה אפילו ביקורתית. איפה שמת את הנעליים שלך? עדיין אתה יכול לקחת את זה לנקודה של, היה לה יום קשה. אני אשים את הנעליים במקום כמו שהיא אוהבת. כי אתה מגיע במקום של רוגע, במקום של, אני עכשיו נמצא פה, אני מרוכז במה שקורה סביבי. ולא נמצא עכשיו בעבודה או באיזשהו לחץ וזה. כי אם אתה נמצא עכשיו באיזשהו לחץ והיא נופלת עליך, אתה מאיפה אתה נופלת? אני עכשיו באמצע לעשות משהו. אני באמצע בדיוק להתכתב, נכנסת הביתה עם טלפון ביד, ואתה מתכתב עם הזה, במקום לשים את הפלאפון בצד שאתה נכנס הביתה, ואתה מוריד את העיניים,
ושואל אותך איפה שמת הנעליים, אתה כולך מתהפך עליי, כי אתה בכלל לא פה, אתה עדיין בעבודה. אבל אם אתה מגיע הביתה, אתה נוכח, אתה השארת את העבודה בעבודה. אז גם אם היא שואלת שאלה בצורה טיפה, זה רק מזכיר לך, מה, רגע, שנייה, אני באמת צריך לשים את הדברים במקום. כי אתה פה, אתה לא עדיין בעבודה, אם אתה בעבודה, מה אכפת לך שאתה עושה בלאגן? מה אכפת לך אם מתעצבנת, אתה בעבודה. אבל לא, אתה הגעת הביתה, ואתה בבית, ואתה רגוע. וזה, כל העניין של הרמזים זה להגיע ממקום של שמחה, מקום של להיות נוכח, מקום של זה. אז כל החיים נמצאים במקום של הכל טוב, הכל בסדר. כאילו, אוקיי, אז מישהו התעצבן, כי מישהו נתן לי כאפה, מישהו, כאילו, לא בפיזי, אתה יודע. מישהו זרק משפט לא נכון, מישהו חתך אותי בכביש, מישהו, לא משנה מה, אתה במקום של... אני רגוע במקום שלי, המקום שלי הוא... אני בסדר איתו. כי אני פה, במקום איפה שאני נמצא, אני לא נמצא במיליון וחצי במקומות אחרים. אז הכל הולך על מי מנוחות, והכל מחליף, והכל בסדר. וזה הפואנטה. ואם מעניין אתכם לשמוע עוד על מה שיש לי לומר על הנבואה הזאת, יכול להיות שיהיה לי קריאה לשים עוד איזה פודקאסט על זה ביום יומיים הקרובים, או שתסתיים פה. אני מאוד רוצה לעשות עוד מזה. זה האמת. נראה. לילה טוב ויום טוב.